הכנסת מיקי זוהר, אלא אם כן אתה רוצה עוד להעיר משהו בהקשר הזה. דברים נאמרו ברורים מאוד וצריכים באמת לבוא לכדי פתרון. כן, טוב. בוא נדבר עכשיו על דיון שערכת היום במסגרת יום הבריאות שמצוין היום בכנסת. זה לא במסגרת הזו? לא במסגרת הזאת? זו במסגרת הוועדה בראשותי, הוועדה לצדק חלוקתי ושוויון חברתי. לא, זה שהיה דיון בוועדה שלך, זה אני יודעת. שיזמה את הדיון הזה. אהה. אז במקרה גם יום הבריאות, הבנתי, שני הדברים הצטרפו, הצטרפו גם יחד, והדיון הזה עסק במצבם של, במצב שירותי הרפואה בדרום. בפרט בבית החולים סורוקה. כן, בית חולים גדול, משרת אוכלוסייה של כמיליון תושבים בנגב, שזה שטח מאוד גדול, למי שלא יודע מי אילת. זה מי אילת, אני אומרת, משום שבית החולים יוספטל באילת לא נותן את כל השירות, מלוא השירותים, וגם לא בית החולים באשקלון. בתי חולים פריפריאליים שנותנים מקצת השירותים. וטוענים, קודם כל, לאנשי סורוקה שהם קורסים תחת העומס. וטוענים תושבי הדרום שהפער בשירותי הרפואה בין מה שניתן לתושבי הדרום לבין מה שניתן באזור המרכז, בסופו של דבר עולה בחיי אדם לא פחות. יש נתונים ברורים שמוכיחים שבנגב ובגליל תמותה הרבה יותר מוקדמת ממה שבאזור המרכז, כמעט פער של 5 שנים. אתה איש קריית גת. כן. אתה מכיר את זה מהבית? מכיר את זה באופן אישי, אמא שלי זכרונה לברכה. לא נהנתה משירותי בריאות והלכה לעולמה בגיל 66. מאוד מוקדם, משבץ מוחי, אחרי הידרדרות רבת שנים של לחץ דם וסוכר, שלא טופל כמו שצריך. כי מה? כי הרופאים... מסיבה פשוטה, משאבים. אין מספיק משאבים... תסביר לי. שמופנים לאזורי הפריפריה בתחום הבריאות, כפי שמופנים לאזור המרכז. ואני אסביר. אם היה, מה היה צריך להינתן לה על מנת שהיא תוכל להתגבר על המחלה? בסופו של דבר, אם אתה תושב הנגב או הגליל, ויש לך בדיקה שאתה צריך לעשות, אתה בדרך כלל לא תוכל לעשות את הבדיקה הזאת בנגב או בגליל, אתה תצטרך לנסוע לאזור המרכז, כי רק שם נותנים את המענה. עכשיו, אם אתה אדם חולה, שגם ככה יש לך את המגבלות הטבעיות שלך מעצם החולי שלך, אתה צריך שמישהו ייקח אותך, שמישהו יחזיר אותך. לנסוע, לחזור, להיבדק, ומטרטרים אותך. ואתה פעם אומר, אתה יודע מה, אולי אני לא אבדק עכשיו, אני אבדק עוד 50 שנה. 50 שנה של, זה פרק זמן אדיר בנושא בריאות, אם אתה פותר בעיה, כי גילוי מוקדם ידוע שהוא חלק מרכזי בלהציל חיי אדם. ואתה לא מגלה את זה בזמן, ואתה מתחיל להידרדר, והנזק כבר נגרם, ואז כשאתה הולך לטיפול, אז הוא כבר כנראה מתייתר. וזה ממש דוגמה קטנה איך אתה באזור הפריפריה יכול לחיות פחות לצערי הרב מאזור המרכז, כי שירותי הרפואה הם ברמה מאוד מאוד נמוכה ביחס לאזור המרכז. אבל מנגד צריך לבוא ולומר, נעשים פעולות, לא מספיק, לא משהו לא מספיקות, נעשות פעולות לנסות לשפר את רמת הבריאות באזור הדרום ובאזור הצפון. כן. ועבודה עוד ארוכה לפנינו. אני רוצה לצרף אלינו גם את חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין, המחנה הציוני. שלום לך. לפני שתגיבי לדברים האלה, אני רוצה שנשמע קטע מתוך הדיון היום. אני שמעתי את רוביק דנילוביץ', ראש עיריית באר שבע, מדבר ממש מדם ליבו, והוא נמצא הכי קרוב שאפשר. הוא חי את זה. הכי קרוב שאפשר לסורוקה, כן, הנה. אנחנו לא ניפול בפח. לא נכניס את סורוקה. למאבק הזה שבין מדינת ישראל, משרד הבריאות, לבין שירותי בריאות כללית. הפתרונות לפערים האלה הם בין משרד הבריאות, מדינת ישראל, משרד האוצר, לבין שירותי בריאות כללית, ומישהו יצטרך מיד לתת לנו תשובות. אני רוצה להגיד שאין בדרום מספיק מוסדות שיקומיים לאנשים עם צרכים כמו אמא שלי. היא עומדת למות, אבל אף אחד לא רואה אותה, ואף אחד לא עוזר לה, ואף אחד לא סופר אותי, האזרח הקטן שהצבעתי לכם, כדי שתייצגו אותי. זה כתב אישום מאוד חמור, אני חייבת לומר. קודם כל, אני דיברתי עם מאיה אקרמן ביידר מיד אחרי הדיון, כי אי אפשר היה, היא דיברה על מקום שנקרא נווה שוון, מקום שאני לא הכרתי אותו, כנראה מקום מזעזע, והיא דיברה על השלב הנוראי שהרבה אנשים מגיעים בדרום, בצפון ובמרכז, וזה המצב הסיעודי. אמא שלה היא במצב סיעודי מורכב. אני הבטחתי לה שאנחנו נטפל בעניין הזה של נווה שווה, כי קוראים שם דברים שאסור שיקרו. לעניין סורוקה, אני באמת קודם כל רוצה לשבח את הדיון בוועדה שהוביל מיקי זוהר, כי זה באמת דיון מאוד מאוד קשה, מהרבה בחינות, ואני רוצה כן לקוות שהבשורה תבוא מהוועדה ומהדיון בוועדה. בסוף צוק איתן קיבלה ממשלת ישראל החלטה לגבי
תוספת של 118 מיטות בסורוקה. 98 מיטות אשפוז, 20 מיטות שיקום, שבדרך כלל אנחנו לא סופרים את השיקום, אבל השיקום הוא הדבר שמעמיד חולים על הרגליים, ויש מחסור קיצוני במיטות שיקום בדרום ובצפון. ולכן אני אומרת כמו 118 ומסבירה גם לציבור שהוא ידע מה חסר לו, כדי שידע מה לדרוש. הממשלה, ואני דיברתי על זה סביב התקציב, כל הזמן אמרתי, מה 118 מיטות לסורוקה? משום שזה דבר חיוני. הגענו היום לדיון בוועדה, ושוב ניסו לדחוף אותנו למקום שאנחנו, לשמחתי, לטעמי, לא אפשרנו את זה, שבאמת להיתקע בין משרד האוצר לבין קופת חולים כללית לבין משרד הבריאות, ממש לא היינו נכונים לקבל את התשובות האלה. מבחינתנו התשובות האלה לא מספקות יותר. אם משרד הבריאות דאג לכסף ולמשאבים שיעברו לקופת חולים כללית, קופת חולים כללית תדאג בתורה שהמיטות האלה יוקמו בסורוקה. קופת חולים כללית, את אומרת, משום שבית החולים סורוקה, עכשיו צריך להבין, נכון, זה קופת חולים כללית, שהיא קופת החולים שרוב החולים, רוב האזרחים בדרום, הם לקוחות של קופת חולים כללית. ואני שואלת, הרי החליטו בכל קופות החולים, אנחנו כבר לא חולים, אנחנו לקוחות. אז בבקשה, תתחילו להתנהג כאילו ללקוחות. כי לא יכול להיות שבגלל ששם, כמו שאמר מיכאל ביטון חברי, ראש עיריית ירוחם, אומר, לא יכול להיות שבגלל שיש להם מונופול, בגלל שאין, כמו שאמרת, לא בברזילאי וביוסף טל, אין את השירותים שיש בסורוקה. אבל באשדוד. אבל זה, אנחנו יודעים שזה לא מספיק. כן, אנחנו יודעים שזה לא מספיק. אני כן חשוב לי לציין, וזה באמת דבר מדהים. סיפרתי על חדר צנתורי מוח שנפתח לפני חודש בסורוקה, ועל דוקטור גלי פרגן שעומד בראשו. למה סיפרתי את זה? כי רציתי לספר גם על הדברים הטובים שקורים שם, אבל שערי בנפשך, עד לפני חודש לא היה חדר צנתורי מוח בסורוקה. זה הדבר שמציל חיים ומציל אנשים. ולכן, בעיניי, הדיון הזה הוא רק ראשיתה של דרך. אנחנו לא נוכל להרפות מהעניין הזה, ואנחנו גם יודעים ש-118 מיטות זה לא מספיק. רגע. יש כסף, הכסף הוא עבר. הכסף לא מגיע. הכסף לא נוחת. הכסף, אין מיטות אשפוז חדשות. כלומר, הממשלה הקצתה את הכסף. תרשי לי לענות. זה מה שטוען שר הבריאות. איפשהו באיזשהו... זו טענה מוצדקת. תראו, כך טוען שר הבריאות? קודם כל, ראשית לומר, הרבה הרימו גבה כשהקמתי את הוועדה הזאת, אם את זוכרת, והרבה גם חשבו שהוועדה הזאת לא תעשה את העבודה, כי היא תחשוש מהממשלה, תגיד, כי בסופו של דבר הוועדה הזאת מבקרת את עבודת הממשלה וגם דורשת תשובות. מה שאמורה הכנסת לעשות, אתה יודע, חברי כן, כנסת זוהר, זה אז לא... אז אני רק רוצה לומר... זה חלק מהעבודה נכון. שלכם כחברי כנסת, זה לא, אתם גם מחוקקים, אבל אתם גם מפקחים על עבודה לכן, הממשלה. אני רוצה לומר... אני רוצה לומר שבסופו של דבר אנחנו לא חוששים מהעניין הזה, עם כל זה שאני חבר בקואליציה, הוועדה הזאת מבקרת את עבודת הממשלה ודורשת תשובות, והיא גם תביא בסופו של דבר לפתרונות, ויש המון הישגים לתהליך הזה. כמה שאתה מציין את זה בצורה כל כך ספציפית, אתה רוצה להגיד לי שוועדות אחרות, ועדת כספים, ועדת עבודה הרווחה, ועדות אחרות שיושבים בראשם חברי קואליציה, מה, הם לא מבקרים את עבודת הממשלה? יש שוני. הם חוששים מלאמת את הממשלה? יש שוני. יש שוני בין הוועדות, אני אסביר גם לא, כי הוועדה שלי באופן ספציפי, היא בעצם חושפת קיפוח בין פריפריה למרכז ודורשת פתרון. זה בעצם מהות הוועדה. בשאר הוועדות יש דברים אחרים שנסגרים בסופו של דבר בהסכם מפלגתי קואליציוני, מגיעים להבנות, דברים מגיעים כמעט מוגמרים, ואז עושים פינישים לקראת אישור. אצלי בוועדה זה סיפור שונה. הוועדה לא בוחלת בשום אמצעי כדי להביא את התוצאות. אני חושב שבצניעות רבה, כיושב ראש ועדה, גם לשנות התמונה, אני באמת חושב שבצניעות רבה אנחנו מצליחים להביא הישגים, וגם בנושא של סורוקה אנחנו נביא הישג, וכדי להבהיר את הדברים, נבהיר כך. משרד הבריאות אכן העביר תקציב ל-98 מיטות, 118 מיטות, 20 מיטות שיקום, 98 מיטות אשפוז, לטובת בית החולים סורוקה. הוא העביר את הכסף למי שמטפל בבית החולים, שזה קופת חולים כללית. קופת חולים כללית, מאילוצים כלכליים ושיקולים שתכף אני גם אחשוף פה כנראה, לא עשו את הפעולה הזאת עוד משנת 2014. אז אני אסביר, תראו, מה קורה כרגע בנגב, המצב הוא פשוט. יש בית חולים אחד, קוראים לו בית חולים סורוקה, אין שום תחרות. זה אומר שאם מישהו חולה, הוא חייב ללכת לבית חולים סורוקה, וזה לא משנה מה רמת השירות שלו תהיה. אם היה בית חולים במרחק סביר, קרוב לאזור סורוקה, לאזרח היה אפשרות לבחור סורוקה או בית חולים אחר. כרגע, קופת חולים כללית, כפי הנראה, צריכה להתמודד עם תחרות לא פשוטה באזור המרכז. יש לה בית חולים בלינסון שם,
לא רחוק משם זה תל השומר, ובתי חולים שונים, שרמת השירות שם מאוד מאוד גבוהה, ורמת הבריאות שם מאוד גבוהה, והם צריכים לייצר תחרות שם, בזמן שבדרום המצב יחסית יותר פשוט מבחינתם. זו סוגיה מאוד מאוד בדרגה. מה אתה אומר לי בעצם? אני אתן לך גם את הפתרון, לא רק את הבעיה. שהם לוקחים את הכסף, ומשקיעים אותו באזור המרכז כדי להתמודד. עוד נתון מדהים. טוענים שמשקיעים יותר כסף, במקום שבין כה וכה, שירותי הרפואה מתקדמים יותר ויש יותר אופציות. יש תחרות גבוהה, נכון. אז שם הם משקיעים את הכסף. אני לא בטוחה אגב שזה נכון, אבל זה לא התשובה שלי אחרת. 70% מהמבוטחים של קופת חולים, של מבוטחי הנגב, הם בקופת חולים כללית. זה אומר שגם שם זה סוג של מונופול. רגע, עוד נתון מדאיג. שיש תרומות שמגויסות על ידי קופת החולים כללית, כמה מתוכם הגיעו לבית חולים סורוקה? לא, קופת החולים לא מגייסת, בתי החולים מגייסים. לא, בתי החולים מגייסים. מיקי, כמה כספים גויסו? בתי החולים מגייסים לנגב, לא, לא, אני רוצה לעזור לך, בין נתון. מי שעוזר בגיוס התורמים, זה לא קופת החולים. זה גם קופת החולים. לא, לא, מיקי, תאמין לי, אתה צדק שאתה בכל הרבה דברים היום, אתה טועה בעניין הזה. כמה תורמים יש בנגב? אין תורמים בנגב. אין תורמים, זה הוויכוח. אבל עכשיו אני אביא את הפתרון. אני אביא את הפתרון, הצגנו את הבעיה ונביא את הפתרון. אני הצעתי לשר שאני אקדם חקיקה, או שאולי הוא יתקן תקנה, שתקבע שהמשרד קובע כסף יהודי צבוע למקום מסוים, והוא לא יכול ללכת לשום מקום אחר. מה זאת אומרת, זה לא היה עד עכשיו כשאמרו 118 מיטות. התשובה היא לא. אין כסף צבוע. אבל כשהם אמרו 118 מיטות, למה הם התכוונו? תקשיבי רגע. צורת התחשיב של תקציב משרד הבריאות היא מאוד מסובכת. צריך לומר את האמת, בגלל שהכסף לבתי החולים מועבר דרך הצינור הזה שנקרא קופות החולים. לקופות החולים יש אינספור, יש שירותים רפואיים, יש אשפוז, יש תרופות, יש הרבה מאוד דברים. בתוך הדבר הזה, מבחינתו של שר הבריאות, מה שהוא ראה נגד עיניים, זה שהם העבירו 560 מיליון שקל לצורך אשפוז, לא רק לסורוקה, בתוך זה היו אמורים להיות, בעצם היה אמור להיות הכסף ל-118 מיטות. קופת החולים בתורה, ככל הנראה, את הכסף הזה לא העביר על המיטות. אמר שר הבריאות דבר עוד יותר חמור, שלמעשה הכסף כבר הוא עבר, ואם סורוקה לא תתחיל בעצם להשפז, לא יהיו לה את המיטות האלה, את ה-118 מיטות שהיא לא קיבלה את הכסף כדי להקים אותן, הוא ייקח ממנה למעשה את הכסף הזה פר המיטה. זאת אומרת, התקציב השוטף. כלומר, זה מסתבך על מסתבך על מסתבך. אז אנחנו בעצם ממליצים, והוועדה המליצה. ולכן אין לנו ברירה, אלא לנקוט באמת ביד קשה בעניין הזה, והוועדה המליצה. שכנראה נעשה חקיקה שתגרום לכך שהכספים יהיו יהודיים וצבועים, ולא יהיה יותר סמכות לקופות החולים להחליט מה לעשות בכסף, אלא זה יהיה משהו צבוע וברור לפחות ויהודי. לפחות בכל מה שנוגע להשפוז, מיקי. והנושא הזה סוף סוף ייפטר, כי הממשלה כן אומרת שהיא רוצה לחזק את הבריאות בפריפריה, הלכה למעשה זה בידיים של קופות החולים, ואין מה לעשות, נצטרך להפריד. לא, ומיקי, אל תפתור את הממשלה מאחריות, אני מבקשת ממך. היא גם מעבירה כסף. היא גם מעבירה כסף לנושא הזה. לא, אבל אל תפתור. אבל את יישום המדיניות כרגע, אני מבינה את הממשלה, אבל העניין היא הרגולטור. אל תפתור את הממשלה מאחריות. נכון, אני לא פותר את הממשלה. הם לא העבירו כסף והלכו לנמנם שנת צהריים. אמר, חברים, אם אתם לא תבנו את המיטות, אני אקח את הכסף. הוא אמר את זה, אבל לסורוקה, הוא לא אמר את זה לקופת החולים. מיקי, שכן רוצים לעשות מיקי, את המיטות. אבל הוא אמר את זה, מיקי, הוא אמר את זה לסורוקה, תשים לב, הוא אמר את זה לבית החולים, הוא לא אמר את זה לקופת החולים. לא, הוא לקופת החולים. קופת החולים היא הרגולטור של בית החולים. אבל לא משנה, אבל הוא אמר את זה. כי יש פה כמה רגולטורים. מיקי, הוא אמר את זה לבית החולים, אני מבינה איך עובדת מערכת הבריאות, ואני אומרת לך שיש גם משהו באופן שבו הממשלה תופסת את מערכת הבריאות, ולעניין הזה אנחנו נצטרך להידרש. אגב, אני לא יודעת אם התקנה או החוק הזה יפתרו את הבעיה, לא בטוח שהם לא יסבכו את הבעיה, את העניין. אבל אני אומרת לך דבר אחד, הממשלה גם בתורה חייבת לקבל החלטה אמיתית שמשמעותה היא בהשקעת משאבים, ולא מספיק עם כל הכבוד בית חולים באשדוד, וכנראה שבגלל זה גם אין ברירה אלא להקים בית חולים נוסף גדול בדרום. בקרוב מאוד תונח אבן פינה. גם בבאר שבע. כן, מדובר בבאר שבע, בית חולים נוסף, תראי, וזה אגב נכון מה שמיקי הזכיר. שהוא יהיה בית חולים שיקומי? לא, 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 לא יהיה רק שיקומי, תראי, השיקום הוא אמור להיות בית חולים גדול, יותר קטן מסורוקה, אבל הוא אמור להיות בית חולים גדול. היה עוד היום בדיון שיכול להיות שהוא גם יפתור את הבעיה, שתהיה הפרדה בין קופות החולים לבית החולים. מי הנחת אבן פינה לבית חולים? ברור, אנחנו רואים את אשדוד. יהיו לחנינים. יכול להיות שאני אגבר יותר מחבר כנסת. אשדוד יחסית, השאיפות הפוליטיות. אשדוד, לא, קודם אמרת שהוא לא רוצה להיות פופוליסט. לא, אשדוד נבנה יחסית
במהירות לא קטנה, צריך לתת קרדיט גם לברזילאי, שעבר מהפכה די גדולה תחת שרביטו של חזי לוי, אבל שם גם, איך זה קרה? הושקע כסף. למה הושקע כסף? הושקע כסף, בגלל צוק איתן. בגלל צוק איתן, בוודאי. וזה הקטע. זה לא רק צוק איתן, זה בגלל כל התקופה הממושכת, שברזילאי היה בחזית. היה חזית. עכשיו, ולכן, זה כל כך מזומן. אז מה, אנחנו צריכים מלחמה כדי שאנשים יזכו לשירותי בריאות? אמרתי את זה היום בדיון. אנחנו צריכים מלחמה כדי שהממשלה תחליט להקציע ולהקצות כסף, ועדיין, סביב כל התקציב, אני אמרתי, איפה 118 מיטות של סורוקה? בכל הנאומים שלי סביב התקציב, אפשר לשמוע את זה, כי אמרתי, זאת החלטה אחת בודדת מצוק איתן, אבל החלטה כל כך משמעותית שלא יושמה. וזה שערוריה. אגב, הייתה כתבה לפני קצת יותר משנה בעובדה של כירורגית, שהבן שלה, בסופו של דבר הוא נפטר, אבל הוא הגיע עם שבץ וטיפלו בבית החולים, והשיקום שלו היה בבית החולים תל השומר, והמשפחה הייתה צריכה להיות על הקשה, זו משפחה באר שבעית, מבוססת. האמא היא רופאה בבית החולים סורוקה, ובכל זאת זה סחט את המשפחה הזאת עד תום, משום שהנסיעות האלה, ולא לכולם יש רכב, ולא לכולם יש אפשרות להשאיר את לצערי, אגב, לצערי לי יותר מדי אנשים יש רכבים, כבר אנחנו רוצים לדבר על זה, אבל אנחנו לא נגיע עד משרד התחבורה עכשיו. אז בואי נדבר על שירותי, על שירותי תחבורה ציבוריים שלא מאפשרים להגיע ממקום למקום. אנחנו יודעים אגב שיש בעיה בעניין הזה מבתי חולים, אנחנו יודעים שיש מעט מדי תחבורה ציבורית, זה נכון? כן. טוב, אז כיוון שרמת את הכפפה הזאת, אז אנחנו נשמח לעקוב גם בפגישה הבאה. אני אגב הולכת מכאן לדיון בוועדת כלכלה בנושא תוכנית הממשלה לצפון, שגם שם יש לצערי הרבה מאוד בעיות והרבה חורים. ועדיין מצבו של הדרום עוד יותר גרוע של הצפון. חד משמעית. לא שזה מנחם במשהו את הצפון, אבל... לא, אבל אני לא רוצה, הדבר האחרון שאנחנו רוצים זה שישסו את הצפון בדרום, אנחנו רוצים לעזור לשניהם. חברת הכנסת מיקי זוהר, תודה רבה לשניכם.